ערב טוב, אתם בתוכנית מיוחדת של הקולקטיב מאסטרמיינד עסקי. אני רותה פפיאשווילי, יועצת עסקית שיווקית. את התוכניות הבאות שלי אני מקדישה לדילמות מהעולם העסקי בתקופת מלחמה, בתקווה שאנחנו נעבור תקופה קצרה, וכמה שיותר מהר נחזור לשגרה ברוכה ומחויכת, כולם כולל כולם. התוכנית שלנו היום תעסוק בדרכים שבה אנחנו יכולים לבנות אסטרטגיה של אופטימיות ותקווה בעסק שלנו. איתנו היום, תמי וטורי, מעצבת וסורגת תיקים בעבודת יד ומנחת סדנאות סריגה בכל הארץ. ערב טוב, תמי. ליאור אקירב, יועץ אסטרטגי מפתח את שיטת הצמיחה הפיזיקלית. ערב טוב, ליאור. ערב מעולה. אורלי דרוקר, מאמנת אדלריאנית ליחסים, הורות, זוגיות, מתבגרים ופרק ב', כי בחיים הכל יחסים. אמרה וצודקת. ערב טוב. ערב מצוין. אז לקראת השנה החדשה אני הזמנתי לשידור פאנל שכולו אופטימיות ותקווה, וכן, זה מדבק. בשישי האחרון אני נפגשתי עם חבר יקר. דיברנו על המצב במדינה, על המציאות המאתגרת לכולם, וגם על ההתמודדות של העצמאים בתקופה הזאת. את אופטימית חסרת תקנה ותדעי לך שזה מעצבן, הוא הצהיר. זה לא שלא קשה לי, הלב שלי נשרף מכל אבדה וצער. זה לא שהעסק שלי לא נפגע מהמצב, גם אצלי השתנו התוכניות והתבדלו פרויקטים. זה לא שהכל טוב. אני פשוט מאמינה שעוד יהיה טוב. ושכל אחד מאיתנו צריך להאמין, לקוות ולעשות את כל הפעולות הנכונות כרגע. גם אם זה אומר לשנות את התפיסה ולאמץ גישה חדשה, שמתאימה לתקופה המורכבת והקשה שלנו. חייכתי אליו וציטטתי לו משפט של קונפוציוס. תקווה היא כמו הסוכר שבתה, גם אם היא קטנה, היא ממתיקה את הכל. הוא גלגל אל העיניים, את והפילוסופים הסינים שלך. אבל אני באמת מאמינה בזה, כי כל אחד מאיתנו יכול להיות הסוכר הקטן הזה ולהשפיע על הסביבה שלו. וככה אנחנו נתרום את החלק שלנו ונשפר את המצב הכללי ואת המצב שלנו. וסיפור נוסף, שבוע שעבר התקשרה אליי בעלת עסק מוכשרת שהיומן שלה בדרך כלל מלא עד אפס מקום. היא לחשה לי בשקט שהיומן שלה ריק. היא לא יודעת מה לעשות. היא אומרת, כל כך קשה עכשיו שאני שוקלת לחזור להיות שכירה. ושוב מצאתי את עצמי לוקחת קוביית סוכר ומנסה להמתיק את המצב הנתון. חשבתי דקה ארוכה לפני שאני עניתי לה. נשמתי עמוק ואמרתי לה, אני לא יכולה להגיד לך שאין לנו עכשיו עננה גדולה מעל הראש, לכולנו. ואני גם לא יכולה להגיד לך שלא יורד גשם. יש חתיכת סופה בחוץ. אבל אני יכולה להיכנס איתך יחד מתחת למטריה, ולחשוב על מה כן אפשר לעשות, גם במצב הזה. שמעתי אותה נושמת קצת אחרת, וקבענו לנו פגישת בוקר לחשיבה משותפת עם עוגה חמה ותה בכוסות ממש יפות. המצב לא השתנה עדיין, אבל ההרגשה שלה והיכולת שלה לראות את האפשרי השתפר. ואני התחזקתי ממנה. לא פחות ממה שהתחזקה ממני. אנחנו בפתחה של שנה אזרחית חדשה, ואין לנו באמת דרך לשנות את המציאות, את הכאב ואת השינויים הקשים שעוברים עלינו כרגע במשק. מה שכן בידיים שלנו הוא היכולת לשנות הגישה, ולבנות אסטרטגיית שיווק ואסטרטגיית מוצר חדשים שמותאמים למצב. אז הנה כמה נקודות שכדאי להתייחס אליהם לפני שאנחנו מגיעים לפאנל. כשאתם בונים אסטרטגיה חדשה, תתייחסו לנקודות האלה ושימו לב. חשוב שתשמרו על איזון בין קידום העסק לבין הפגנת אמפתיה, כדי לשמור על הלקוחות שלכם. טקטיקות שיווק אגרסיביות מדי יכולות ליצור כרגע נזקים ארוכי טווח. כשאנחנו בונים אסטרטגיית שיווק ומחירות בתקופה הזאת, חשוב שנתייחס לנתונים. אגב, כל הנתונים שאני אומרת פה מגובים במחקרים שנעשו בתקופה האחרונה ובכלל בתקופות מלחמה. כרגע מרבית האנשים נמצאים בבית או יותר בבית. תתייחסו לזה כשאתם משווקים אליהם. למרבית האנשים אין פניות כרגע לקרוא מסרים שיווקיים ארוכים. גם אם הם נמצאים ברשתות יותר זמן מבדרך כלל, הם לא יתייחסו לזה. בגלל זה אני ממליצה להשקיע פחות בקמפיינים פרסומיים, בוודאי לא רציניים. בתקופת מלחמה, לכולנו עולה הצורך להשתייך, להיות חלק ממשהו. רובנו מרגישים צורך להיות חלק מקבוצה, להרגיש שיש לנו ערך, לקבל מסגרת והכוונה. כולנו רוצים חיבוק. מישהו שיחזיק לנו את היד בתקופה הזאת. פה בדיוק נפתחת לנו הדלת, אלה שמשווקים, להתאים כל מוצר שלנו מבודד לקבוצה. כל מה שמחבר ומייצר תחושה של ביחד, יעבוד לכם טוב יותר היום. בתקופה כזאת גם מתחזק הצורך במידע מדויק וברור ככל האפשר. אנשים נמצאים בכזו אי ודאות, הקשב שלהם בשפל, ואנחנו צריכים לתת להם את המידע הרלוונטי, בלי שהם יצטרכו להתאמץ. תציגו מחיר ברור, תהיו קצרים במסרים ובמידע שאתם מפרסמים, ותבנו דפי מחירה עם מסלול מדויק וברור. נכון? יש גם צורך באסקפיזם, וככל שעובר הזמן. אגב, אתם יודעים איך אומרים אסקפיזם בעברית? בורחנות. עוד פעם, אסקפיזם בעברית זה בורחנות. לפי האקדמיה ללשון העברית.
אז ככל שהמלחמה נמשכת, אנשים מתחילים לחפש מקומות שהם יוכלו לקחת רגע נשימה. לחשוב על משהו אחר, אולי אפילו על כלום, והצורך להעניק להם פתרונות לשירותים מיטביים, מרגיעים ועוטפים עולה. שימו לב. בתקופת מלחמה עולה גם הצורך בנוסטלגיה וביציבות. כולנו רוצים לחזור לימים טובים יותר, להתרפק על פעם ועל אז כדאי לשלב בכתיבה שלכם, בטקסטים שאתם פונים אליהם, ולדבר על אז ועל פעם, להזכיר נשכחות, ולאפשר לאותם הקוראים להתרפק על ימים טובים יותר. וברמה העסקית, חשוב גם שניתן להם מענה וסיוע בהתארגנות ובסדר. תבנו לאנשים סדר יום, תוכנית עבודה, תעניקו להם צורת התבוננות מאורגנת. בניית סדר יום חדש עם הילדים, אפילו הם, אותם ההורים שנמצאים עם הילדים יותר שעות בבית. תפריט יומי. הביקוש לשירותים האלה גדל בתקופות האלה, ושימו לב, אם יש לכם את היכולת הזאת, תתמקדו בקהל הזה. במצב מלחמה נוצרים כל מיני שינויים בביקושים, וקיימת התמקדות במוצרי צריכה בסיסיים. ועל פי המחקר, בתקופות משבר אנשים נוטים לתעדף מוצרים ושירותים חיוניים על פני כל הוצאה אחרת. יש תחושה של back to basics. עם הימנעות מכוונת מרכישות שהן לא הכרחיות. וכאן אנחנו מגיעים לנקודה חשובה מאוד מבחינת ההסתכלות האסטרטגית שלנו על המוצרים והשירותים שלנו. חשוב שנתאים את המוצרים לצרכים ברוח התקופה. אני כיועצת עסקית הקטנתי את המסלול של בניית מיתוג ארוך טווח, והצעתי ללקוחות שלי לחפש אחרי הפלאפל שלהם. אתם עוד לא יודעים מה זה? אז שימו לב. אותו הפלאפל זה המוצר הקטן, המהיר והזול שאותו הם יוכלו להציע ללקוחות שלהם. זול זה לא בהכרח לא רווחי. ובמכפלות גבוהות הוא יכול להיות אפילו רווחי יותר מכל מוצר פרימיום שיש לכם. ושימו לב, אני מגלה שהוא גם יכול להישאר איתנו לאורך זמן, גם כשהמצב יחזור לקדמותו, או יהיה טוב יותר. יש גם תחומים שישרדו רק אם ישנו את המהות שלהם. אם הם יסטו ממה שהם רגילים, כמו מלונות, שהבינו שהם לא הולכים להתמלא בתיירים, והפכו לפתרון דיור למפונים. שוב, back to basic. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ממש, וחוזרים עם האורחים המרתקים שלנו. אנחנו נדבר עכשיו על האסטרטגיה שהם בחרו ועל מה הם מציעים לנו לעשות. אנחנו יוצאים לשיר קטן. תודה רבה. מה זה עולה לך לחלום? לדמיין שאתה יהלום רוקד על גג העולם, כמעט כל יכול. מה זה כבר עולה לך לחלום? משחק שש בש ומביל קוביות, מתכנס, מתפלל ומבקש, ובמשחק החיים אתה מתבייש. מה זה כבר עולה לך לחלום? הרי הוא כבר אמר, הריקותי לכם ברכה עד בלי די. ואני מדמיין פלאים של שפע נשפכים עליי. הרי הוא כבר אמר, הריקותי לכם ברכה עד בלי די. ואני מדמיין פלאים של שפע נשפכים עליי. לחלום, להיות אופטימיים זה כורח המציאות, וכמו שהשיר אומר, זה לא עולה לכם לחלום, אז תחלמו. תראו את היעלום שאתם, כל אחד מכם, ותדמיינו דליים של שפע נשפכים עליכם. תחלמו בגדול, אל תימנעו מלהעז, דווקא עכשיו, בעיקר עכשיו. תדמיינו מה אתם יכולים ותעשירו את הסביבה שלכם, במתיקות שיש בכל אחד ואחת מכם. לשידור היום אני הזמנתי בעלי עסקים שידברו איתנו על אסטרטגיות לשיפור המצב ויתנו לנו תקווה וזווית חשיבה אופטימית לקראת השנה האזרחית החדשה. אני עוברת לתמי וטורי. תמי וטורי, מעצבת וסורגת תיקים בעבודת יד, היא מנחת סדנאות סריגה בכל הארץ. ואני רוצה לשאול אותך, תמי, מה עשית שונה בתקופה הזאת? מה האסטרטגיה שבחרת? אני יודעת שבחרת פלאפל קטן, אז אני רוצה לשמוע מה גרם לך בכלל להבין שאת צריכה לשנות את הקו העסקי שלך. אוקיי, אז קודם כל תודה שהזמנת אותי. אז בשבוע הראשון הייתי במצב של פריז מול הטלוויזיה כמו כולם. שבוע שני אמרתי, אוקיי, זה לא בשבילי. הבנתי, לקחתי את עצמי ונכנסתי לחדר מול המחשב, התחלתי לעבוד. ניסיתי. עבדתי על דברים שככה ישבו לי וחיכו שיהיה לי זמן.
בשבוע השלישי כבר הבנתי המלחמה לא הולכת להסתיים בקרוב, ואני צריכה להתאים את העסק שלי למצב. על המצב אין לי שליטה, על העסק שלי יש לי שליטה. באוניברסיטה של החיים למדתי שמבעיטה עפים קדימה, והחלטתי שאני בעיטה חטפתי כמו כולם, אין פה מישהו ב7 לאוקטובר שלא חטף בעיטה, והחלטתי שאני עושה שינוי בעסק שלי כדי להחזיר את העסק שלי לאיזושהי פעילות. רגע, אני רוצה שתסבירי, אמרנו מה את עושה, אבל הפעילות שלך בעצם, איך היא נראית? במצב רגיל. עיקר הפעילות שלי זה סדנאות. פרונטליות. פרונטליות. יש לי גם חנות, אבל עיקר הפעילות זה סדנאות. ביום שבת, במוצאי שבת, כבר עשיתי טלפונים, את כל הסדנאות של השבוע הראשון ביטלתי. אבל גם את השבוע השני, גם את השבוע השלישי, ואתה מבין שאין ברירה, צריך להתאים את העסק למצב. אני מכירה את היכולות שלי, אני יודעת מה הכלים שיש לי, וחשבתי על מה צריך באמת. ובאמת, מהיותי אימא, ראיתי ישר את הילדים שלי, ואת הצורך של הילדים שלי במשהו, ואת הצורך שלי כאימא, למצוא להם תעסוקה, ולהשאיר אותם באיזשהו מקום שפוי שלנו, כמבוגרים. קצת היה קשה למצוא אותו. ובעצם יצרתי 2 ערכות סריגה לילדים, שהמטרה שלהם הם גם להוציא אותם קצת מהמסכים, גם להעסיק אותם, ממש לתת להם איזושהי תעסוקה, גם להפחית להם את המתח והחרדה. אז נכון שהם לא יושבים מול הטלוויזיה ולא ראו את כל הזוועות כמונו, אבל הם מבינים שאין שגרה, והם מבינים שאין גן. הם מבינים גם שיש מלחמה. אני גם במקרה גרה באזור שיש שם... מזכירים לכם כל הזמן. מזכירים לנו כל הזמן, וממש החלטתי שהילדים, הרגשתי שהילדים ממש זקוקים לאיזשהו משהו שיפחית את המתח והחרדה, ויצירה בכלל מעניקה איזושהי תחושת שליטה. על הדרך הם לומדים להתמיד, על הדרך הם לומדים תשומת לב לפרטים, על הדרך הם לומדים עוד הרבה דברים שהסריגה מלמדת אותנו. זה מוצר זול. זה מוצר שאני, למרות שהוא זול, גם מעסיקה את עצמי בלפתח אותו. וזה מוצר שיכול להישאר לי על המדף גם אחרי. וזה היה מדהים, שאפילו לא הייתי צריכה להתאמץ ולשווק אותו. באמת. וואלה. אני רוצה אבל רגע לעצור אותך. עד שהגיע הרעיון למוצר הזה, זה לא היה בכלל בתוכניות שלך. ממש. לא הקהל. הקהל שלך היה נשים בגיל מסוים, כבר את יודעת, לא ילדות, לא נערות. אז שינית קודם כל את הקהל, אחרי זה שינית את הפורמט, בנית כאילו משהו שבחיים, אם לא היה את המצב הזה, לא היית בונה. נכון. תראי, נגעתי קצת בילדים, בחופש הגדול עשיתי איזושהי קייטנה, אבל הבנתי שכדי לגעת בהם כמו שמגיע להם, צריך לבנות משהו הרבה יותר מורכב, וזה חיכה לי. אפילו לא ידעתי להגדיר מתי. וכשהבנתי שאני צריכה לגעת בילדים, פתאום הבנתי כמה דברים אני אוכל לעשות כאן ועכשיו למענם, וזה פשוט גם לי, זה עשה טוב בתוך כל הכאוס הזה, בתוך כל העצב הזה, זה עשה לי טוב, כי אתה נוגע במשהו, אתה עוזר לילד. ברור. ואתה עוזר על הדרך להורים. וגם את המוצרים האלה בניתי בצורה כזאת, שצירפתי לכל ערכה סדנה, שהיא צעד אחרי צעד, והיא מאוד מותאמת לילדים. זאת אומרת, עזבו את ההורים. ספרי על הערכה של השוקו. אוקיי. אני ממש אוהבת. אחד הערכות זה סריגה, ערכת סריגה לצעיף וכיסוי לכוס. ואז לקחתי בעצם, גם בחיפוש הזה מצאתי מוצר מדהים של עולם, אגב נישה בעולם שלי שלא הכרתי בכלל, שזה סריגה באצבעות. שגם את זה עוד מחכה לי פה הרבה עבודה. ופשוט מצאתי מאיפה לרכוש את החוטים המדהימים האלה שהם מיוחדים, שלא צריך בכלל מסריגה. ורכשתי כוסות. ובתוך הכוס שמתי להם ערכת שוקושמלו. שזה... מה זה שוקושמלו? שוקושמלו זה שקית עם שוקו, עם אבקת שוקולית, עם מרשמלו, וקשית, והוראות הכנה. וזה, אני רוצה להגיד לך נכון? שילדים פשוט עפים על זה. זה באמת, התגובות
של הילדים, של התמונות שאני מקבלת. יש אפילו הורים שכתבו לי, או סבתות שקנו לנכדים שכתבו לי, הם מפרקים את הצעיף ומרכיבים אותו מחדש, הם מפרקים ומרכיבים. זה ממש הפך להיות חלק מהתעסוקה שלהם, וזאת המטרה. מעולה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה חשובה. בסדר? הרי עברת את השבוע הראשון, את השבוע השני. האם ב-in between, כשכבר הבנת שמה שבנית עד היום בכלל לא רלוונטי כרגע, לא הסרטונים, ואני יודעת כמה את משקיעה. זה לא היה רלוונטי. בשלב הזה, עד שזה הצליח, מה קרה לך? אני רוצה לשמוע על זה, כי יש אנשים שלא מנסים עכשיו לעשות משהו אחרת, כי הם או כפויים, או חושבים להיות שכירים, או הם פשוט מחכים שמשהו יקרה מבחוץ. אבל המשהו שקורה הוא בטח כאן מבפנים. חד משמעית. והשבוע הזה שבו עוד לא הייתה התכנות. מה קרה לך? קודם כל זה החזיר אותי לעשייה. ועשייה מבחינתי זה ריפוי. זה החזיר אותי לעשייה, החשיבה. ידעתי שאני הולכת לעשות משהו לילדים. לא ידעתי עדיין מה. וזה ממש היה לחשוב איך מרכיבים משהו שהוא פרקטי. זה היה לרוץ לחנויות לחפש, זה היה לחפש חוטים מיוחדים. זה היה לראות מה אני רוצה שיהיה ולראות איך אני מגיעה לדבר הזה כמה שיותר מהר ובמחיר שיהיה זול ונגיש. והתהליך הזה גרם לי להבין שוואלה. שזול יכול להיות רווחי? הכל יכול להיות רווחי. אם אתה רק רוצה ומכוון, אתה מבין מה יש לך, מה היכולות שלך ומה הכלים שלך, ואתה מזהה צורך שקיים, אין, תמיד יש אפשרות לעשות את ההתאמה הזאת. באמת, רק... תמיד? תמיד. אז מה צריך? אני חותמת, תמיד. קודם כל צריך להבין, לקרוא את המפה, להבין מה המצב. אני הבנתי שאנחנו לא הולכים... ומה קורה אם אתה לא יודע לקרוא את המפה? זה לא כישורים שלך. כנראה שתישאר בפריז יותר זמן, וכנראה שאולי תשב ותבכי על מר גורלך. ואת יודעת גם מה קרה לי בדרך? הבנתי שכדי להגיע למוצר הזה שאני רוצה, ולעוד מוצרים בהמשך כנראה, כי מאוד נהניתי לעשות את זה, הבנתי שאני חייבת להמשיך לטפל בעצמי, כי אני זה העסק. מצאתי את עצמי יושבת לסרוג שעות, ולא בגלל שלא היו לי סדנאות והיה לי מלא זמן. בגלל שהבנתי שזה מה שמניע אותי, וזה עשה לי כל כך טוב. בתקופה כזאת, במיוחד עם כל מה שאנחנו עוברים, למצוא אופטימיות ולהגיד כיף, זה מאוד קשה לי. אבל זה עזר לי להתנתק. מה יש בה בסריגה? הרי אנחנו מדברות על זה המון, אני ואת. נכון. אנחנו מכירות. נכון. אנחנו מדברות על זה שבסריגה, מעבר לזה שיוצא אחרי זה מוצר כיפי, ויש בזה משהו מאוד נעים, אתה יודע, סריגה, כוס תה, זה מאוד מדבר אליי, ככה אני בתור ילדה זוכרת את עצמי, סורגת אצל השכנה עם כוס תה, וזיכרון מתוק. יש בה אבל משהו תרפויטי. לגמרי. למה? לגמרי. יכולה להסביר רגע את העולם הזה? אני אתחיל מזה שאני לא ידעתי כמה עד שלא התחלתי באמת לחקור את זה. יש את העניין הזה של החזרתיות, שאתה עושה איזושהי פעולה שוב ושוב ושוב, זה גורם, זה מפחית מתח. כשאני סורגת, אני מתנתקת, אני חושבת על המוצר, אני מפנטזת איך הוא ייראה. אני הרבה פעמים, אני גם מעצבת את חלק מהתיקים שאני סורגת, אז אני בכלל חושבת מאיפה, לאן אני ממשיכה. אבל יש את הרוגע הזה, שהוא שלי, שזה זמן שהוא שלי, שהיצירה זה משהו שהוא... אני שולטת. יש לי פה יכולת שליטה, ובתוך כל הכאוס הזה, בתוך כל המלחמה הזו, מה אתה מחפש? את המקום הקטן הזה ששם... הגעת לזה בכלל ממקום של ריפוי. אני הגעתי לזה ממקום של ריפוי. זה לא, לפני שנתיים לא ידעת לסרוג. עד לפני שנתיים לא ידעתי איך נראית... לא ידעת שזה קיים. לא ידעתי איך נראית הסרגה. לפני שנתיים, לצערי, הבת הבכורה שלי נהרגה בתאונת דרכים, ובגלל שהייתי בטוחה שאני הבן אדם הכי לא יצירתי בעולם, ידעתי שאני חייבת לאתגר את עצמי כדי לא ליפול לדיכאון, לטובת הילדים שלי, לטובתי, וזו הסיבה שבחרתי דווקא ללכת ליצירה. במקרה הגעתי לסריגה, אמרתי, מה כבר יכול להיות? כולם צחקו עליי אגב. כן, זה נשמע כסריגה, עסק של סריגה. צחקו עליי, סבתא, גם אמרו לי, את מציירת בננה לבת שלך, היא מתווכחת איתך אם זו בננה או לא. איזה, את ויצירה? מה כבר יכול להיות? כשאתה מאבד ילד, אתה אומר מקסימום, מה יכול להיות?
ובאמת ניסיתי. אז הסלסלה הראשונה שלי עמדה על צד אחד, השנייה על צד שני, השלישית בעלי שלח אותי למכור את זה ככובעים, כי זה ממש לא היה נראה סלסלה, אבל מהרביעית זה כבר היה נראה סלסלה. ומפה התפתח עסק מדהים, שהוא חלק בלתי נפרד מהריפוי שלי. אני פוגשת נשים מדהימות אצלי בסדנאות, שמחזקות ומתחזקות, שמחבקות, גם אם זה חיבוק וירטואלי. וזה פשוט מדהים לראות מה קורה שם, בתוך הדבר הזה. אבל זה מה שקורה בתוך כן, הדבר. וכשאני חייבת, כשאני עשיתי את הסדנאות סריגה, אפשר היה לראות את זה מאוד יפה גם אצל ילדים. כשאנחנו בתוך פעילות, הם כל כך בתוך החזרתיות הזו, בתוך הסריגה, חושבים על הצבע. הצבעים גם עושים פה הרבה. המגע עם החוט, על להפוך לולאה למשהו. יש פה איזשהו תהליך שתורם לך הרבה. ופתאום כשיוצאים להפסקה, אתה מבין בדיוק מי היפראקטיבי, ואתה מבין בדיוק, אתה פתאום רואה ילד אחר. פתאום הילד הזה עכשיו יצא והחליף מסכה. וזה פשוט מדהים לראות את זה. תמי, אני יכולה להקשיב לך שעות. נכון. ואני מחזיקה ממך, את מודל לאיך לוקחים רעיון, והופכים אותו לעסק מוצלח. תודה. ואני יודעת כמה את משקיעה. תודה. את לא קמה בבוקר והדברים קורים מעצמם. עובדת קשה, נכון. אבל את חדורת מטרה. נכון. ואני עוד מעט תחזור לך עם שאלה, בסוף איזו שאלה קצרה, על אופטימיות, ואיך את מחזיקה אותה, ואני רוצה שתתני טיפ. אז תחשבי על זה בינתיים. תודה רבה. תודה. מעריצה אותך. תודה. באמת. טוב, אנחנו עוברים אליך. הבא בתור. הבא. ליאור אקירב, יועץ אסטרטגי מפתח שיטת הצמיחה הפיזיקלית, הגיע לפה תוך סיכון נפש אמיתי. צולע, הגיע צולע, בריצה. פחד לאחר. טוב, ליאור, אתה אסטרטג. כן. יש לך שיטה פיזיקלית, צמיחה פיזיקלית. גם טיפה ספר לנו. אבל אותי יותר מעניין לשאול אותך, האם אתה חושב שזה הזמן לשנות אסטרטגיה? ואיפה זה תפס אותך בעסק שלך? קודם כל, תודה על האירוח, תודה על התה. אני יושב פה, נתת לך תור לשמור על השמנת, אני מסתכל על זה. לגמרי לשתות. אני יושב, אני לא יודע מה לעשות, מותר, אסור, אני לא יודע. מותר. טוב, אז כמה דברים. קודם כל, האם לשנות את האסטרטגיה? אין ברירה. השוק נהיה במצב של איזה הישרדות, זה אפילו לא הישרדות, זה נהיה מצב שכאילו הכל קפה. גם אני יכול להגיד, היא אמרה שהיא הייתה שבוע קפואה, אני חודש ישבתי מול המסך, אוקיי? לא ראיתי את העיניים שלי מול המסך, כמובן שעבדתי עם לקוחות תוך כדי וזה, כי הלקוחות שלי עדיין עבדו. אבל אני יכול להגיד לך שאחד הדברים שהבנתי, זה שאני לא יכול להישאר אדיש. זה לא כמו הקורונה שהייתה, אז אחרי שבוע, אני הבנתי פחות או יותר את המשחק, ניתקתי את הטלוויזיה, התנתקתי מהכל, אמרתי יותר לא, הם משתלטים לי על התודעה. פה זה חברים שלך, משפחה, הבנים של לקוחות, אנשים שנרצחו, חברים שלי במילואים, חברים שלי בנים של חברים שלי בתוך עזה, וזה. אז זה ימים שאתה לא יכול להתעלם מהם. אתה חייב לקחת בחשבון את זה. אז אני אמרתי, קודם כל, הבנתי שאני חודש ראשון, אמרתי, אוקיי, מה אני יכול לעשות? אני צריך לחשוב במקום, נגיד בהתחלה אמרתי, אוקיי, אני אפנה לחול. ואז תוך כדי שפניתי והתחלתי לדבר עם כל מיני, התחלתי להפעיל שיווק מתחת לרדאר, מה שאני קורא לו. מה זה שיווק מתחת לרדאר? אני תכף אספר. ידעת שאני אתאפס על זה. כן, אבל אמרתי, אוקיי, אני אפעיל מה שנקרא, אני אתחיל לפנות, להפעיל את כל הקשרים שלי בחול, להגיע לאנשים בחול, כי בחול זה קהל אחר, זה לא קהל של ישראלים, ואז אני יכול... הם לא במלחמה. ואני יכול בפרופיל שלי להיות רגיל, החיים שלי רגילים, הכל רגיל, ומתחת לרדאר אני יכול לעשות מה שאני רוצה. כדי בכל זאת לכבד את הסיטואציה, זה מצב מאוד זה. ואז, תוך כדי שאני פונה לאנשים, אני פתאום קולט, הגעתי לאנשים מטורפים, אמרתי, רגע. פניתי לאיזו חברה בהולנד, ואז אמרתי לה, פתחתי קבוצה של ישראלים, והתחלתי פתאום, אמרתי, אוקיי, בוא נתחיל לעזור לזה, התחלנו להביא דברים, לעשות פרויקטים, לעשות דברים, מלא דברים מתחת לפני השטח, ולאט לאט אני פשוט התחלתי לשנות, לכוון את כל הקמפיינים שלי, באוטברנד, טאבולה וכל מיני דברים כאלה, התחלתי לכוון אותם לחול בכלל. אמרתי, אוקיי, יש כל מיני מדינות, נכוון את הקמפיין לשם. אבל ראיתי משהו מדהים, שכיוונתי, ומרוב שעשיתי כל כך הרבה פעולות מתחת לרדאר, השתתפתי בכנסים, בכל מיני דברים, התחילו לפנות אל הישראלים מישראל, לא מחול. היו גם מחול, אבל לא קשור.
אז אחד הדברים שדיברת לשנות את האסטרטגיה, זה להבין, אנחנו צריכים כל הזמן להבין מי הבעיה שלו בוערת עכשיו. אם אנשים עכשיו עסוקים, הם במילואים, הילדים שלהם בצבא, הראש שלהם לא שם, הם בכלל לא, הם לא בטוח שהם יכולים לייצר את אותו כסף כמו שהם ייצרו קודם. לא כולם, יש תחומים שהם ייצרו אפילו יותר. יש לי הרבה לקוחות בתחום הבריאות, ייצרו הרבה יותר ממה שהם ייצרו קודם, אוקיי? לא הרבה יותר, אבל ייצרו לפחות כמו מה שהם יצרו. וצריך להבין מי צריך אותנו עכשיו, מי באמת אנחנו יכולים לעזור לו. ונגיד, מי שעובד עם ישראלים בישראל, הוא מבין שעכשיו השוק הזה אין לו עם מי לדבר, בטח לא חודש. אז אני אמרתי, אוקיי, חודש, תעצור את הפעילות, הכל בסדר, תמשיך לעשות את הפעילות שאתה עושה בעבודה הרגילה עם לקוחות, הכל בסדר, תנשום, זה מצב שהוא לא רגיל, עוצרים. קודם כל, להבין את הסיטואציה. ועכשיו, 3 חודשים אחרי. עכשיו ממשיכים רגיל כבר, עושים פעילות, את הפעילות הרגילה שאני עושה כל הזמן. בדרך כלל אני משווק שיווק מתחת לרדאר. אני בפרופיל, אני לא אתה צריך להסביר מה זה מתחת לרדאר. מתחת לרדאר זה אומר, יש לי כל מיני מעגלים. למשל, יש את המעגל שעוצר אותך, אני אתן לך דוגמה. למשל, איזה מעגל עוצר אותנו עכשיו? זה המעגל של הקרובים שלנו, אנשים שחברים שהם במילואים. מי שאנחנו דואגים לו. לא רק זה, זה גם חברים שבמילואים, שאתה לא נעים לך עכשיו להיות בבית, אתה יושב בבית ואתה עושה כל מיני דברים, והם יושבים עכשיו בתוך עזה כפוי מקור, אוקיי? אז יש מעגל שעוצר אותך, אתה לא מסוגל רגשית לפגוע באנשים אחרים. אז אני אוטומטית אמרתי, אוקיי, זה הקהל שאני לא רוצה שהם יראו את הפעילות שלי. אז קודם כל עושים שיווק, אם זה בקבוצות, אם זה בדרך הוואטסאפ, אם זה לפתוח קבוצות בוואטסאפ, יש לי איזה 17-18 קבוצות פייסבוק, אוקיי? יש לי מלא פעילויות שאני עושה מתחת לרדאר, שאף אחד לא יכול לדעת מה אני עושה. שזה בתוך הקבוצות שהכל סגור. מעבר לזה הפודקאסט שלי ממשיך לעבוד כל הזמן, הקלטתי מלא פרקים. וזהו בגדול, והמשכתי, את יודעת, הדברים הרגילים שאני עושה. אז בעצם אם אני שומעת אותך נכון, מתחת לרדאר זה אומר, שהרי יש לנו הרבה אפיקי שיווק, אז את האפיק שיווק המרכזי שבדרך כלל מזהים אותך איתו, אתה קצת מדמים אותו. משנה את הפעילות. אני בכללי, אני לא משווק דרך הפרופיל שלי בפייסבוק. אוקיי. הפרופיל שלי בפייסבוק ובאינסטגרם, זה פרופיל שאת יודעת, אפרופו יש לנו ילדים מתבגרים. היא דיברה על הבת שלה קודם, היא הכניסה אותי לפרופורציה, כי לי יש ילדה מתבגרת שכעסתי עליה וזה, ואני כולי עצבני, שמעתי את הסיפור שלה, עכשיו בא לי לבכות. אבל אני אומר, קודם כל צריך להיכנס לפרופורציה בהקשר הזה, כי זה מאוד מאוד משמעותי. ולהבין משהו חשוב, שכמו הקורונה, שבכל קושי יש הזדמנות, כמו שהיא איבדה את הבת שלה, והיא הפכה את זה למתנה, כמו שאני חליתי בסרטן. נולד לי ספר ילדים מדהים שהשפיע על מאות אלפי אנשים. כל דבר שאנחנו עוברים בחיים, תמיד, כל משבר, בסוף קורה לו משהו טוב. אז אם קרה... איזה קשה זה לשמוע משפט כזה עכשיו. למי שנמצא בהארדקור של המשבר. הוא לא יכול אפילו להבין מה אמרת עכשיו. תראי, בסוף כל בן אדם מבין שילד נולד אחרי 9 חודשי לידה, שזה סבל לא נורמלי לאישה. לגבר פחות, אבל הוא יותר סובל מהסייד. אז תלוי מה הזוגיות שלהם אומרת. תכף נדבר על זה. אבל אני אומר, אז כל דבר טוב מגיע מעבודה קשה וממשברים ומקשיים ומאתגרים. שום דבר לא מגיע בכזאת קלות בחיים. יש דברים שמגיעים בקלות, אבל אחרי שעבדת מאוד קשה בשבילם. אז אני מאוד מתחבר דווקא למשברים האלה, זאת הזדמנות, כי זה הזדמנות בשבילנו לעשות עבודה. לעשות עבודה ופתאום לחשב מסלול מחדש, לחשוב על הדברים שאנחנו עושים יותר, להשקיע יותר מחשבה, רגישות יותר גדולה, לראות איך אתה רואה את הסיטואציה אחרת, איך אתה תוקף אותה מזוויות יותר יצירתיות. צריך להיות במקום הזה. ומשברים לא יפסיקו לפסוח אותנו כל החיים. כולנו, כל אחד מאיתנו יחווה מלא משברים. וחוויתי עוד הרבה משברים לאורך הדרך בשנתיים האלה, אבל זה חלק מהחיים. כבר הבנתי שזה המנוף שלנו. זה המנוף. ואנחנו, יזם... אמרנו אופטימיים, פסיכופטים הבאתי לשידור. איש עסקים זה מישהו שהוא יודע, כל הזמן אתה פותר בעיה, אתה מייצר עוד 10 בעיות. פתרת את 10 בעיות, יצרת 100 בעיות. ככה זה עובד. וזה בדיוק העניין. אני אומר לכל המרואיינים שלי לא לתת מכות לשולחן, אבל אני... אתה מרואיין מושלם. תודה רבה. ליאור, אני חוזרת אליך עם טיפ אחד אופטימי שאתה נותן לעולם, אחר כך. תחשוב על זה בינתיים. אני עוברת לאורלי דרוקר.
מאמנת אדלריאנית ליחסים, הורות, זוגיות, מתבגרים ופרק ב', והיא אומרת שבחיים הכל זה יחסים, ואני איתה. ואורלי. לגמרי, בחיים הכל יחסים. כרגע אנחנו יושבים בקבוצת יחסים. ברור. היחסים ביני לבין ליאור, ביני לבין תמי, ביני לבינך, ביני לבינך, זה יחסים. הם אלה שמשפיעים על מידת האושר שלנו, על מידת האופטימיות שלנו, כמה אנחנו שמחים, כמה אנחנו יצירתיים, כמה אנחנו מסוגלים לקום מתוך שבר. אני רוצה להמשיך את ליאור ותמי. אבל רגע שנייה לפני זה. את רוצה משתובב את זה? אני רוצה לשאול אותך על האסטרטגיה בזוגיות שלנו כרגע, ועם הילדים שלנו, עם כל האתגרים, שלא נאמר הקשיים, שלא נאמר חירפונים שעולים לנו במהלך התקופה הזאת, יותר מתמיד. הבמה שלך. לגמרי. אז תמשיכי את ליאור ותמי. התקופה האחרונה הביאה אליי הרבה מאוד זוגות. יושבים המון בבית. כולם חטפו את השוק של החיים שלהם ב7/10. אין גנים, אין בתי ספר, עצמאים עובדים מהבית, יושבים בבית עם הילדים, עם האישה, מתנהלים איכשהו, ונוצרים משברים. כל מיני דברים שהיו שם. אני רוצה טיפים. ממך אני רוצה טיפים. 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 אנחנו במלחמה בחוץ. שחררו מלחמה בבית. שחררו מלחמה עם האישה. תאהבו הרבה יותר. תתמכו הרבה יותר. תפרגנו. תוציאו את מילות המלחמה, את הביקורת, את השיפוטיות. נו, זה סיסמאות. את חוסר ההקשבה, ותכניסו עידוד. זה מה שאני אומרת להורים, ועל זה הם באים להתאמן אצלי. אבל שנייה. זה מה שאני אומרת לזוגות, תאהבו יותר. מה זה תאהבו יותר? הוא מביא לי את העצבים, הוא לא עושה כלום בבית. גם אני יודעת. רק אני עם הילדים, מה תאהבו יותר? בתוך עמי אני יושבת, ואז יש איזושהי חלוקת עבודה, כשהוא עובד, כשיש זוגיות טובה, זה לא חוכמה. הם באים אחד לקראת השנייה. אבל כשיש משבר, הוא יכול להיות או שבר, או מנוף לצמיחה. ובזה אני ממשיכה את שניכם. אז עכשיו אני רוצה, רגע, אני אותך רוצה פרקטית. את. עכשיו אני ובעלי, שיחיה, בבית, בתקופה קשה. יש מתח פנימי, יש מתח חיצוני, יש מתח עם הילדים. תני לי איזה שהם עקרונות בסיסיים. את אומרת לי, תתחשבו, תאהבו, לא יודעת, מה זה תאהבו? אז אני אגיד. בבקשה. הגיע אליי זוג, שסקס מתחילת המלחמה, ועוד קודם, איננו. ואני אומרת, חברים, זוגיות ללא סקס, לא ברת קיום. שנייה, אני רוצה אותך למצלמה הזאת. חברים, זוגיות ללא סקס היא לא ברת קיום. אוקיי, התעוררנו באמצע הלילה, מה לעשות? כולנו לא ישנים. ישנים יותר טוב, ישנים פחות טוב. כבר התעוררתם שניכם באמצע הלילה. במקום להמשיך להסתובב, תאהבו. תאהבו. המלחמה מתרחשת בחוץ. היא לא פוסקת. אתם בחדר המיטות שלכם, תאהבו. תאהבו אחד את השנייה, תאהבו את עצמכם, תאהבו יותר את הילדים שלכם, ואני ממשיכה את ליאור. אז זהו, עכשיו תחזרי אליי. מה עושים עם אותם ילדים? הילדים עכשיו גם בסטרס, הם מרגישים אותנו, הם גם בחרדות. לגמרי. אני הייתי אצל חברה שלי השבוע, כל היום הבחורה מבשלת. זה רוצה בבוקר ככה, זה רוצה כל היום היא יושבת במטבח ומבחינה להם לאכול. אם זו תרפיה בשבילה, אחלה, לא, כולם יצאו מורווחים. לא, זה לא. ולא, זה לא. לא, זה לא. אז איפה השיתוף של הילדים? בואו, אנחנו רוצים להעלות תחושת ערך של הילדים. אנחנו רוצים לשתף אותם כמו הסורגים, ככה מבשלים. בואו איתי. כמה נעים לילד בן 2 כשהוא זורק את הטיטול שלו לפח, שהוא שותף ועולה תחושת הערך שלו. כך תעלה תחושת הערך של המתבגרים שהם אוכלים כמו טרמיטים, צריך לבשל מהיום עד מחרתיים, אין הפסקה בבישולים. בואו, תשתפו אותם, תעלו את תחושת הערך, תעודדו אחרי, תגידו תודה, איזה כיף לי שעזרתם לי, איזה נעים לי לחיות בבית שיש שיתוף פעולה. זאת תחושת השייכות, זאת העלאת תחושת הערך. לא מזה שאנחנו נוזפים ועושים להם. לא, לעשות להם זה הכי קל. בואו, תצטיידו בסבלנות קשה. אוקיי, זו גם תרפיה לבשל. אני מוצאת שזו תרפיה נהדרת ואני מתה על זה. תני לי להכיל את כל העולם ואחותו, כי אני עיראקית. והילדים שלי ירשו את זה ממני.
יום שישי בערב כולם שותפים בלהכין. כן? נפלא. אורלי, אני הולכת להתקיל אותך. בבקשה. בסדר? כן. בעולם שלנו, בעולם של קושי, אנחנו אומרים, מה, זה עכשיו... אתגר. קושי. אתגר. זה אפילו לא אתגר. לא, לפעמים זה קשה. לפעמים זה לא מאתגר. אתגר הוא קשה, הוא לא קל. בסדר, אתגר קשה. אוקיי. בעולם שבו החיים מאוד מאוד מאוד, מה שנקרא, קשה לנו, הנשימה קשה לנו, בסדר? והזוגיות עולה על בריקדות, ועם הילדים, והכל. זה הזמן לבוא לטיפול זוגי, שעוד להוציא כסף שאין לי אצלך עכשיו? זה בול הזמן. למה? כי דווקא במצבי סטרס ולחץ, קופצים כל הבאגים. מי שקמצן יותר קמצן, ומי ששתלטן יותר שתלטן, ומי שלא יודע להחליט, הוא פחות מחליט גם עכשיו, ומי שלחוץ עוד יותר לחוץ. זה הזמן לבוא להתאמן על איך אנחנו ממננים את זה. אבל אין כסף. אין לי כרגע. אני לא אגיד קבל עם ועדה שיש כאלה שאני עושה פרו בונו, כי זה בנפשי. תשלמו לי... את יודעת מה התשובה שלמו לי אחרי. אני מרוויחה. לא, את יודעת מה התשובה שאני נותנת לאנשים? אתם יודעים כמה עולה להתגרש? תחשבו על זה. ואז תחשבו עוד פעם, ואז תעשו כל מה שאתם יכולים. לגמרי, ואני חושבת שהתובנה שזוגיות מאוד מקרקעת אותנו, מביאה אליי עכשיו בתקופה האחרונה המון רווקים ורווקות שמחפשים זוגיות ומשוועים לזה ובאים לעשות פיין-טיונינג בעצמם, לא במישהו אחר כמובן, בעצמם כדי למצוא את הזוגיות הטובה להם. קודם כל, תודה רבה רבה רבה. משפט אחרון למצלמה הזאת, בבקשה. מה הטיפ שלך עכשיו לעולם? ממש משפט קצר. בואו נהיה ביחד, שכם אל שכם. שמעתי אתמול את קרמל שלי, אימא של רב סרן בן שלי מיחידה 669, שאמרה שהיא איבדה את היקר לה מכל, והיא מבקשת, בואו שכם אל שכם, כמו החיילים שלנו בצבא. תודה רבה רבה רבה. ליאור, טיפ אחד. טיפ אחד זה קודם כל התה, לפני שתמלאי לי תה, ואז זה טיפ. רגע, הוא רוצה את המצלמה. לא, אני עובדת אצל האורחים שלי. רגע. לא, באהבה גדולה, אני עובדת אז בבקשה. תודה רבה על התה, זה תה טעים פשוט, את כל פעם מפתיעה אותי עם התה הזה. אז טיפ אחד זה להיכנס לפרופורציה. כמו שבאתי בתלונות על הילדים שלי, על מה שקרה לי היום, ופתאום ראיתי את אודליה. תמי. את תמי. אבל כולנו קוראים לה אודליה, זה בסדר. וראיתי את תמי, ושמעתי את הסיפור שלה, זה העניין של הפרופורציות. בחיים, הרבה פעמים אנחנו מקבלים השראה מאנשים שהם מאוד מאוד מצליחים, או עושים דברים, או שהילדים שלהם עומדים לפי הספר וזה, אבל אנחנו צריכים תמיד לזכור שיש את הצד השני. ולפעמים אנחנו לא מסתכלים על הצד השני. וזה הפרופורציה. נפלא. זה מכניס את השפיות. תודה רבה. אני אומרת תמיד יש יותר, יש אנשים שלהם יותר, יש גם אנשים שיש להם פחות. תחליט על מה להסתכל. תמי שלך, משפט אחרון. אל תפסיקו להאמין. למרות שהבעיטה קשה, ולמרות שהקושי הוא קשה, ולמרות שהאתגר הוא מאתגר, ולמרות הכל. תאמינו שזה אפשרי. וכשאתה באמת מאמין, אתה מצליח לעשות, אתה מצליח להתקדם, אתה מצליח לזוז. וגם אם אתה זז קצת, העיקר שאתה זז קדימה. תודה רבה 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 לשלושתכם. אני אחזור רק להגיד שלום. טוב. אז יש כאלה שאומרים שתקווה היא לא אסטרטגיה, ואני גם קצת מסכימה עם האמירה הזאת, אבל בלי תקווה קשה מאוד למצוא את הכוח להתקדם ולתכנן תוכניות, בעיקר במצב של אי-ודאות. תקווה מניעה לפעולה ולהתמדה, אותן הדברים שדרושים להתמודדות, כדי שאנחנו נצמח. אנחנו כבר מבינים היום, כמה שזה לא נעים לנו להודות או לחשוב ככה, שאנחנו במלחמה, והיא לא הולכת להסתיים בקרוב. ובגלל זה חשוב שנתחיל ונחשוב על אסטרטגיה לטווח ארוך. אותה אסטרטגיה שתיקח בחשבון את המציאות המאתגרת שלנו ותתמודד איתה באומץ. אם יש זמן שאנחנו חייבים להוכיח את החוסן שלנו ואת היכולת שלנו להתמודד עם אתגרים גדולים ככל שיהיו, זה הזמן. אז חשוב שתהיה לאדם בוגר תקווה, כדי שהוא יוכל להתמודד עם קשיים ואתגרים. אותה תקווה אומרת בעצם שלאדם יהיו מטרות, דרכים, נתיבים ואמצעים זמינים, כדי להשיג את אותם המטרות. הוא חייב להאמין בדרך שלו. אתם יודעים מה ההבדל בין תקווה לאופטימיות?
לעומת התקווה, האופטימיות נשארת במישור של ציפיות. היא אמורפית, היא לא מכוונת פעולה. במידה מסוימת להיות אופטימי משמעו לסמוך על המזל. תקווה לעומת זאת מניעה אותנו לתוכנית פעולה למימוש המטרות. בעוד אופטימיות מתרגמת למחשבות ואמירות של יהיה בסדר, תקווה מתרגמת למחשבה סביר שיהיה טוב אם אפעל בדרך כזו או אחרת, כדי להשיג את מה שאני רוצה להשיג. סניידר היה חלוץ החוקרים שהצביעו על ההבדל בין תקווה לאופטימיות. אופטימיות היא הנטייה להאמין שהתוצאות בחיים יהיו לרוב חיוביות. אופטימיים הם אלה שרואים לרוב את הכוס החצי מלאה. ויש לו אפילו מודל שנקרא מודל התקווה, והוא אומר שדרושים לנו 3 תנאים כדי שרגש התקווה יוכל להתקיים. מטרות, נתיבים אל המטרות, שזה אותן התוכניות להגשמת המטרה, ואמצעים, שזו מוטיבציה או איזושהי מעורבות פעילה. אנשים עם נטייה גבוהה לתקווה הם גם בעלי מוטיבציה גבוהה. התמודדות טובה עם קשיים, מה שאמר פה ליאור בדיוק, שיש בה התמדה המחייבת הבנה עמוקה וקבלה של אי הוודאות כחלק אינטגרלי מהחיים. אפילו כשמצפים לנו דברים קשים, תקווה יכולה לסייע לנו. כי היא לא סתם רגש, אלא דרך מעשית לגשת לעתיד. תקווה היא סוג מיוחד של תפיסה. היא תפיסה של משהו שעדיין לא קיים. תפיסה של מה שאפשרי. תקווה, בליבה היא תפיסה, אבל להבדיל ממרבית התפיסות, זו תפיסה שמסוגלת לייצר מציאות. תקווה, המחקרים מראים כשלאנשים יש תקווה, המטרות שלהם נוטות יותר להתגשם ובמציאות. הדבר לא נובע מהעובדה שלתקווה יש כוחות פלא, אלא מהסיבה שכשאנשים מאמינים שהמטרה חשובה להם אפשרית, הם נוטים יותר לנקוט צעדים להגשים אותה. וזה גם בעולם הרפואה. תקווה זה יותר מתחושה. זה דרך חשיבה שדוחפת אותנו לפעולה. והשחקנית ג'ן פונדה ביטאה בדיוק את העמדה הזאת שאמרה, תקווה היא אקטיביזם. תזכרו את זה. תקווה היא אקטיביזם. תקווה היא לא ממש מחשבה חיובית, נאיבית. מדובר במערכת אמונות ריאליסטיות. אבל עם מבט קדימה, שמניע את המאמצים שלנו לקדם עתיד טוב יותר. מחקרים בתחום בריאות הנפש מעידים שלתקווה יש מרכיב חשוב בהחלמה. אם חרדה הייתה מדברת איתנו, הייתה אומרת לנו, דברים רעים עומדים לקרות בהמשך הדרך ואין לנו דרך לעצור אותם. והתקווה כמובן הייתה עונה לה, אפילו אם יקרו דברים רעים, אנחנו נהיה מסוגלים לטפל בהם. ואולי אפילו עדיין להשיג את המטרות שחשובות לנו. אז בכל פעם שאתם מרגישים חוסר תקווה, תשאלו את עצמכם, מה אני יכולה לעשות כדי לייצר תנאים לתקווה בחיים שלי ובעולם שסביבי? מה המטרות שמשמעותיות בעיניי? באיזה דרכים אני אוכל לפעול? גם אם מדובר בצעדים זהירים, כדי להתקדם לעבר המטרות האלה. ומהו אותו דבר שמעורר בי את יכולת הפעולה, שתגרום לי להמשיך אפילו כשהדברים יהיו קשים באורך לא יאמן. תקווה לא מבוססת על לראות את העולם במשקפיים ורודות, או שאתם מניחים שהכל יסתדר לו באורח פלא. התקווה שצריך לאמץ, צריכה להיאחז ביותר ממחשבה חיובית. צריכה להיאחז במטרות שעבורן כדאי לנו להתאמץ. במישהו שעבורו כדאי לנו להילחם. בחיים שלי ודאות, לפעמים, זה הדבר הטוב ביותר שאנחנו יכולים לבקש. וציטוט. למד מהאתמול, חיה בשביל היום, קווה בשביל המחר. הדבר החשוב הוא לא להפסיק לשאול שאלות. אמר את זה אלברט איינשטיין, אני מניחה שאתם שמעתם עליו, ואני מאחלת לכולנו שנה של שקט. חזרת החטופים כולם, אם אפשר עוד היום בשנה הזאת. בריאות והתחזקות למי שחזר אלינו. הצלחה במשימות וחזרת חיילינו הביתה בשלום. בבריאות הנפש והגוף כולם. והחזרת הכוחות, השמחה והאופטימיות לכל אחד ואחת מאיתנו. אמן. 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 ותודה גדולה לאורלי דרוקר, ליאור אקירב, תמי וטורי, למשה אושפיז על ההפקה הטכנית באולפן, בחיוך גדול ובהרבה אופטימיות. לעוז מזרחי, הרדיו החברתי הראשון, שלא מפסיק להפתיע, לחדש ולהתקדם. הוא השראה בעיניי לאופטימיות ולעשייה. דוגמה לאדם שרץ קדימה בכל הכוח, כי השנה כבר תוכלו לצפות בשידורים שלנו, גם בטלוויזיה שלכם בבית. אנחנו אוהבים אותך עוז ומחכים להתפתחויות הבאות שבוודאי יגיעו. אני רותה פפיושווילי נבונה יותר ממה שהייתי קודם. אני בטוחה שגם אתם. אנחנו ברדיו החברתי הראשון, כנסו, תעשו לנו לייק, תורידו את האפליקציה. בשבועות הקרובים יעלו תוכניות נוספות שיעסקו בהתמודדות שלנו בעלי עסקים המצב מכל מיני זוויות, ואני אפרסם את המועדים. אני מודה לכל מי שהקשיב, תמך וסייע לי להגיע לפה. ואמן שנזכה כולנו לעבוד, לחלום, ליצור, להשפיע ולחזק את הסביבה שלנו, ואת כל מי שצופה בנו. נחייך האחד בשביל השני. נעלה את התדר של האופטימיות בחיים שלנו, נתמלא בתקווה, ונחזור לשגרה עם משקפיים ורודים. שהשנה ישפכו עלינו דליים של שפע, מכל הסוגים. אמן. אמן.
הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים.